תל אביב, הלא תשאלי לשמות רחובותייך. הגזימו לגמרי, אז היה חבר של נינת כמה שנים. על זה לקרוא על שמו רחוב? שלום אדוני, אנחנו מעמותת האמת על ישראל. רציתי לשאול אותך, מה אתה יודע על יהודה הלוי, האיש שהרחוב הזה קרוי על שמו? האמת שלא הרבה. כלום. לא יכולה לעזור לך בעניין הזה. את האמת, אני פעם ראשונה פה. מה שכן, אני רחוב מקסים. הוא היה הרב. חכם, חכם גדול. יהודה הלוי, משורר מימי הביניים. ליבי במזרח ואנוכי במערב, זה הציטוט הכי גדול שלו, והלוואי והייתי מכיר עוד קצת בעל פה, אבל אני לא יכול לשלוף ככה בשלוף. אין לי מושג, את האמת. מה את יודעת על יהודה הלוי? אני עשוי לנינת, לא סתם, אני צוחק. יהודה הלוי היה משורר ביהדות ספרד. שרצה לעלות לארץ ישראל ומת בדרך לארץ? לא. גם היא לא יודעת. מה באמת כדאי שנדע על יהודה הלוי? ליבי במזרח ואנוכי בסוף מערב. כך נפתח שיר געגועים לארץ ישראל של אחד מגדולי המשוררים היהודיים בספרד, יהודה הלוי. לפני כ-900 שנים, התקופה בה חי יהודה הלוי, היה רוב שטחה של ספרד תחת כיבוש מוסלמי. רבים מתייחסים לתקופה זו כתור הזהב של יהדות ספרד. במציאות זה אומנם התחיל בסדר, אבל בהמשך הידרדר לפוגרומים וגזרות נגד היהודים. יהודה הלוי תמיד הביע געגועיו לארץ האבות העתיקה בשירים ובסיפורים. ספרו הכוזרי המתאר בעלילה דמיונית את תהליך התגיירותו של מלך הכוזרים נקרא במקור הספר להגנת הדת המושפלת והבזויה. מה ששוב מלמד שתור הזהב התאפיין לא רק בזהב. בזקנתו הגשים יהודה הלוי את חלומו לעלות לארץ ישראל, בה נפטר זמן קצר אחר כך. אגב, האסלאמיסטים במצרים הביאו לאחרונה את שאיפתם לספח את ספרד מחדש, כי לתפיסתם, כל מקום שהיה בו אי פעם שלטון מוסלמי שייך למוסלמים, בין אם זו ארץ הולדתו של יהודה הלוי או ארץ בה נפטר.